שלום לכולם, ברוכים הבאים לכנס מאורות ולהרצאה המדע האמיתי והבדיוני של הפחד מהלא מודע. שמי שקד פלגי, חלקכם אולי מכירים אותי, אני בדרך כלל מעביר סדנאות בכנסים וגם במאורות, ולכן אולי כדאי להגיד לכל מי שבטעות חשב שזאת הרצאה ולא תכלול חלק מעשי, אז אף אחד לא יצא מפה תוך כדי שהוא התנסה בלהשתלט על התודעה ולהנדס את התודעה של שאר המשתתפים. זו לא סדנה מעשית. על מה כן נדבר? כמו שאתם בוודאי יודעים, נושא הכנס השנה של מאורות הוא עולם חדש מופלא, ואולי אתם לא יודעים, אבל כשאני לא מעביר סדנאות, אז ביומיום שלי אני סטודנט למדעי המוח, ויותר מזה, בתואר הראשון שלי במדעי המוח, יצא לי לחקור במעבדה שעוסקת בעיבוד לא מודע, ולכן אני חשבתי שיהיה ממש נחמד לדבר על עולם חדש מופלא של הקסלי, בהקשר של מדע או מדע בדיוני. אז אוקיי, עולם חדש מופלא, ספר דיסוטופי, התפרסם ב-1932, שחשוב לי להגיד ולהדגיש, מה שהקסלי מתאר בספר הזה, אז זה לא מגיע מוואקום, בעצם הרעיונות שאנחנו נדבר עליהן ממש מיד, הם לא משהו, חלקם הוא חשב עליהם לגמרי בעצמו, אבל חלקם היו חלק מהידע המדעי הקיים, ולכן בהרצאה הזאת אנחנו הולכים לדבר גם על הספר, אבל גם על הידע המדעי הקיים ב-1932, ואחר כך גם ב-2020. אז אוקיי, אז מה הוא בעצם, מה הקסלי מציע? לחברה הדיסוטופית שהוא מתאר. בגדול, זו חברה שהיא מחולקת למעמדות שנקבעים כבר בלידה. הלידה היא בהפריה מלאכותית ומניפולציות ביולוגיות וגנטיות על ידי זה שהמעמדות יהיו ממש שונים זה מזה באופן ביולוגי. אנחנו לא נדבר בכלל על הקטע הזה, על הביולוגיה והגנטיקה שבעולם חדש מופלא. בנוסף, יש שימוש בסמים משני תודעה שהופכים את האזרחים לשמחים. גם על זה אנחנו לא נדבר בהרצאה היום, אני אשאיר את זה להרצאות אחרות, חלקן גם בכנס הזה. על מה אנחנו כן נדבר? נדבר על רכיב נוסף, שהוא הינדוס התודעה באמצעות מניפולציות פסיכולוגיות. מה שקורה בעולם חדש מופלא, זה שכל התינוקות שנולדים למעמד מסוים, עוברים הינדוס תודעה על ידי, על מנת שהם תהיה להם תודעה מעמדית נכונה, ועקרונות מוסר נכונים. אז בעצם הרעיון הוא שהם ידעו את מקומם, שלא יעשו דברים שהם לא אמורים לעשות, ושהם יאהבו את הדברים הנכונים ויסנאו את הדברים הנכונים. אז אני אתחיל ברשותכם בציטוט קצר מהספר. הקונטקסט הוא שיש לנו קבוצת סטודנטים שמבקרת בעצם מתקן הפריה מלאכותית ופעוטון. אז אחרי שהם ביקרו וראו את כל איך התינוקות מיוצרים בהפריה מלאכותית, הם מגיעים לפעוטון, הם נכנסים לחדר, והם רואים תינוקות, אגרטלים עם פרחים, וספרי ילדים עם תמונות. מי שמדבר זה מנהל המתקן, שהוא בעצם מבצע את הסיור, והוא אחראי לספר לסטודנטים על עקרונות החברה החדשה. ועכשיו יפחו אותם, כדי שיוכלו לראות את הפרחים והספרים. הזריזים שבזוחלים כבר הגיעו אל יעדם. ידיים קטנטנות גיששו לפניהן. נגעו, תפסו, תלשו עלי ורדים מפעימים, כימתו דפי ספרים מאוירים. המנהל המתין עד שכולם היו עסוקים בחול בשמחה רבה. אחר כך אמר, שימו לב, ובערימת יד נתן את האות. נשמעה התפוצצות אימים. צופר צרח בכל הולך וגובר. פעמוני הזקה קרקשו בצליל זוועות. הפעוטות נבהלו, החלו צורחים, פניהם התאבטו באימה. ועכשיו, צעק המנהל, שכן הרעש היה מחריש אוזניים, עכשיו נעמיק את הלקח בהלם חשמלי קל. אוקיי, כן, מה היה לנו פה? היה לנו תינוקות בפעוטון, נותנים להם לפגוש דברים שהם בסך הכל די מחבבים, כמו ספרים עם תמונות של חיות, ופרחים צבעוניים עם ריח טוב, וכשהתינוקות בעצם
יוצרים איזושהי אינטראקציה עם הגירויים השמחים האלה, נותנים להם בעצם לחוות רעש מאוד מאוד חזק ומפחיד, שוק חשמלי כדי שבכלל הם יפחדו, על ידי, ובעצם המטרה היא ליצור קשר של פחד בין ספרים ופרחים, תראה, ליצור בעצם, לקשר פחד לספרים ופרחים. עכשיו, מה הרעיון? המטרה היא שבעצם אזרחים מהמעמד הזה, אנחנו לא רוצים שהם יקראו ספרים, כי רק מישהו במעמד גבוה יותר צריך לדעת לקרוא, לא, אנחנו לא רוצים שהם יצאו אינטלקטואלים, ואנחנו לא רוצים שהם יאהבו פרחים ושיאהבו את הטבע, כי הטבע זה בחינם, ואנחנו מעדיפים שהם יבזבזו את הכסף שלהם על דברים, ושלא פשוט יסעו לטבע. האם זה הגיוני מדעית? אז באופן מעניין, כן. כאמור, הקסלי לא חי בוואקום, הוא ידע מה העולם המדעי חושב על הדברים האלה, ובעצם את התהליך שהוא מתאר בספר, אז יש לו שם במדע, בפסיכולוגיה, הוא נקרא התניה קלאסית, והקסלי אפילו משתמש בשם הזה, במילה התניה, והוא אפילו משתמש במילה פבלובית, שזה בעצם על שם החוקר איוון פבלוב, שגילה את זה בתחילת המאה ה-20. אז איוון פבלוב היה מדען רוסי, קיבל פרס נובל על מחקרים לא קשורים בכלל, וקשורים למערכת העיכול, והוא חקר את מערכת העיכול של כלבים, והסיפור המפורסם מספר שהוא בעצם גילה את הדבר הבא. הכלבים שלו, הוא נתן להם אוכל מגרה, איזה סטייק שהם ממש אהבו, והוא ראה שבתגובה על האוכל שהם אהבו, אז הכלבים התחילו לרייר, לסמוך. מה שפבלוב גילה, זה שאם ברגע שהוא נתן להם את האוכל המגרה, היה צלצול של פעמון, בשלב השני, הצלצול של הפעמון עצמו, יכל לגרום לכלבים בעצם לרייר. כאילו הם עכשיו מקבלים את האוכל שהם אוהבים. אז בעצם התנאי הקלאסית, לפי פבלוב, היא קשר בין גירוי אחד, שהוא גירוי שהוא ניטרלי, כי זה לא משהו שמלכתחילה יצר את התגובה, לבין התגובה שהיא קורית רק על ידי גירוי לא ניטרלי. אז בעצם יש לנו קשר בין הסליל של הפעמון, שבהתחלה לא אמר לכלבים שום דבר, לבין הריור שלהם, שהוא כתוצאה ממזון. אז עכשיו הפעמון הזה מסוגל לקרוא לכלבים לרייר. מאוד דומה למה שהקסלי מספר עם התינוקות, חוץ מזה שפה אנחנו מדברים על משהו משמח ועל כלבים, והקסלי בכלל מדבר על פחד ועל תינוקות. אז אם אתם שואלים את עצמכם מה הקשר, אז ובכן, 20 שנה אחר כך, ב-1920, פסיכולוגים ניסו לעשות את הדבר הזה באמת לקשר פחד ובתינוק. אז אני הולך לדבר על ניסוי מזוויע וידוע לשמצה בתולדות הפסיכולוגיה, שנקרא ניסוי אלברט הקטן, על שם התינוק שהשתתף בו. אני אומר מראש, היום אנחנו רוצים לקוות, אז הפסיכולוגיה התקדמה, המדע התקדם, היום יש ועדות אתיקה, היום ניסוי כזה לא כל כך בקלות יכול לקרות, בטח לא, זאת אומרת, לא עושים מדע ככה, זאת אומרת, זה מזוויע, זה נורא, והיום אני לא רוצה שתחשבו שמדענים הם יצורים מרושעים ושאין לחסרי כל אמפתיה, התקדמנו מאז, ולכן אני גם הולך לעשות שיימינג ולהגיד את שמות המדענים שעשו את זה לפני 100 שנה, שהם ג'ון ווטסון ותלמידת הדוקטורט שלו רוזלי ריילר. אז מה הם ניסו לבדוק בניסוי הזה? בניסוי הזה הם ניסו לבדוק האם ניתן להתנות רגש, רגש של פחד, ומה שהם עשו זה הם לקחו את אלברט התינוק, ונתנו לו לשחק עם חולדה, חולדה פרוותית. עכשיו, בסך הכל, חולדה זה דבר חמוד, ואלברט לא פחד מהחולדה, הוא שיחק אותה, הוא נהנה לשחק איתה, ומה שהחוקרים עשו, זה כשהוא בעצם הושיט את היד ושיחק עם החולדה, הם עמדו מאחוריו והשמיעו רעש מאוד מאוד מפחיד, בעצם קצת דומה למה שהקסלי כותב בספר, ועל ידי זה שהם קישרו בין המשחק עם החולדה לבין הרעש המפחיד, בעצם הם גרמו לאלברט לפחד אחר כך מהחולדה, ויותר מזה, לא רק שהוא פחד מהחולדה, אלא גם הייתה הכללה של הלמידה שלו, על ידי זה שהוא המשיך לפחד
מיצורים פרוותיים אחרים. פה אתם יכולים לראות את אלברט מפחד מארנבת. בעצם הפחד שלו עבר הכללה לא רק לחונדה הספציפית שהוא פגש, אלא גם לארנבת או לאדם עם מסכת סנטה קלאוס, שאלברט פחד גם ממנו. עכשיו, אנחנו הולכים כל ההרצאה לשחק את המשחק הזה של מדע או מדע בדיוני, אז הדוגמה הראשונה, הצניה קלאסית בתינוקות עובדת, חד משמעית מדע. אני כן אגיד, דיסקליימר, שהקסלי מתאר משהו שעושים לך כשאתה תינוק, ושהוא מחזיק כל החיים. המדע לעומת זאת יודע להגיד שהתניה קלאסית זה דבר מאוד מאוד חזק, אבל לא בהכרח יחזיק כל החיים, כי אפשר בעצם להשפיע על הקשר הזה שבין בין החולדה לבין הפחד בכל מיני דרכים, וזה לא בהכרח נכון שאם רק שאתה תינוק יעשו את המניפולציה הזאת מספיק פערים, זה לא אומר שבתור מבוגר זה יישאר, אבל לא ניכנס לזה. בכל אופן, זה עובד. אבל, לפי הקסלי, בחברה שהוא מתאר, הצניה לא מספיקה בשביל לחנך את האזרחים, כי רק יוצרת קשר בין שני דברים. בשביל ממש לחנך את האזרחים למוסר, צריך כלים יותר חזקים. אחד מהם זה למידה מתוך שינה. אז עכשיו הסטודנטים שלנו מתקדמים לחדר הבא, שהוא אולם שינה, יש בו 80 מיטות של תינוקות, התינוקות האלה ישנים, ותוך כדי שהם ישנים, יש קול ברמקולים שלוחש להם דברים. אז עכשיו המנהל מעביר את הקול לרמקולים כדי שהסטודנטים ישמעו, מה אומרים להם? איזה שיעור על תודעה מעמדית. ילדי אלפא לובשים אפור. הם עובדים יותר קשה מאיתנו, כי הם פיקחים עד אימה. מה טוב חלקי? אשרי שאני בטא, כי אני צריך לעבוד כל כך קשה. ואנחנו עולים בהרבה על ידי גמא ודלתא, ילדי גמא טיפשים. המנהל לחץ על הכפתור והכל השתתק. רק בבואת הרפאים שלו הוסיפה ללחשש מתחת ל-80 עקרים. הדברים האלה יחזרו באוזניהם 40 ו-50 פעם בטרם יקיצו משנתם, והם יושמעו להם שנית ביום חמישי ושלישית ביום שבת, 120 פעם, 3 פעמים בשבוע, במשך 30 חודשים. אחר כך יעברו לשיעור מתקדם יותר. אוקיי, אז בעצם התינוקות בעולם חדש מופלא, תוך כדי שהם ישנים בפעוטון, משמיעים להם מסרים על מוסר ועל תודעה מעמדית ועל תודעה מינית ומגדרית, מה המקום הנכון, מה התפקידים הנכונים לכל מעמד ולכל מגדר, ממה הם צריכים לפחד, את מה הם צריכים לאהוב, עם איזה ילדים מותר להם לשחק, עם איזה ילדים אסור להם לשחק, ואמרנו, עולם חדש נופלא נכתב ב-32, אז באמת בואו ננסה להבין מה היה קיים כשהקסלי כותב את זה. אז כמה שנים קודם לכם, ב-1927, ממציא אמריקאי ממוצא צ'כי בשם אלויז בנג'מין סליג'ר, רושם פטנט על המצאה בשם פסיכופון. זה בעצם איזשהו משחק על הפטיפון שהיה נפוץ באותם שנים, על ידי זה שפשוט זה מכשיר שתוך כדי שינה משמיע לך מסרים בזמן שאתה ישן, במטרה שאתה תהיה אדם טוב יותר. עכשיו אני הולך להקריא לכם מתוך הפרסומות שסליג'ר כתב להמצאה הזאת, אז הולך ככה. צחקו על ההמצאה המשוגעת הזאת, אבל קראו את ההוכחה של מה שהיא עשתה לאחרים. היא מפתחת את הכוחות שלך להצלחה, בריאות, אישיות, תוך כדי שינה. ניצחון המדע, תוכל להשיג יותר כסף. למעשה, סליג'ר לא היה הראשון שחשב על הרעיון הזה. הרעיון של היפנופדיה, למידה מתוך שינה, עד כמה שהצלחתי להבין, הופיע כבר ב-1911, אולי בפעם הראשונה, בספר מדע בדיוני שכתב הסופר הוגו גרנסבק, שאולי מוכר לחלקכם בתור מי שעל שמו נקרא פרס ההוגו. הספר, השם שלו פשוט לא עובד בעברית, אז אני אגיד אותו באנגלית. הספר נקרא Ralph 1-4-C for One Another. ספר שמכיל בתוכו המון המצאות, חלקן הגיוניות יותר או הגיוניות פחות, ביניהן גם את המכשיר שמשמיע לך מסרים תוך כדי שינה, במטרה שאתה תזכור חלק מהם אחר כך ותהיה אדם טוב יותר. עכשיו, זה היה ב-1911, ב-1927 סליג'ר
רושם את הפטנט על הפסיכופון, ב-32 הקסלי מפרסמת עולם חדש מופלא. שימו לב, ההיפנופיידיה ממשיכה להופיע בספרים, כאן אפשר לראות בעצם את המספר ההופעות שלה בספרים, זה ממשיך לצבוץ תאוצה בשנות ה-60 וה-70, גם היום, 2020, עדיין אנשים מדברים על זה, זה מופיע בתרבות הפופולרית, יש רק בעיה אחת, זה חד משמעית לא עובד, זה פשוט לא עובד, כאילו זה לא עבד ב-27, כשסליג'ר מכר את ההמצאה שלו לאנשים, זה לא עבד ב-32, וזה בטח לא עבד ב-1970, זאת אומרת, מעולם לא היו הוכחות מדעיות לדבר הזה, ועדיין זה ממשיך לחזור בתרבות הפופולרית, ואנשים ממשיכים להתייחס לזה כאילו זה דבר רציני. סיכום ביניי מדעי של מה היה לנו עד עכשיו. אז התחלנו מהתניה קלאסית, שאמרנו שהיא עובדת גם לגירויים חיוביים כמו הכלבים של פבלוב, וגם לגירויים שליליים כמו אצל הקסלי או בניסוי של אלברט הקטן. חד משמעית, זה אמיתי, זה עובד, זה מדע. יש פה אבל קאץ', שימו לב, הרי מה מפחיד בחברה שהקסלי מתאר? מה שמפחיד בקטע של המניפולציה הפסיכולוגית, זה שעושים לנו את זה בצורה שאנחנו לא מודעים אליה. זאת אומרת, לוקחים את התינוקות, עושים להם התניה כשהם תינוקות, ואחר כך כשהם אנשים מבוגרים, אז הם לא זוכרים שהם היו תינוקות, עשו להם את זה, וזה עדיין מצליח להכווין את ההתנהגות שלהם. אז קודם כל צריך להגיד שלא בטוח שזה נכון שאתם תשכחו שעשו לכם התניה, וחוץ מזה שנניח שאנחנו עכשיו אין לנו את היכולת לקחת את כל התינוקות בעולם ולעשות להם התניה, נגיד אנחנו רוצים לתפוס אדם מבוגר, אז אוקיי, אפשר לעשות לו התניה, אבל אנחנו רוצים לעשות את זה בלי שהוא ידע שאנחנו עושים לו התניה, וזה לא טריוויאלי בכלל בכלל. לעשות התניה קלאסית לאנשים בצורה שהיא מצד אחד מכוונת, ובצורה שנייה סמויה שהם לא ידעו מזה, זה מאוד מאוד קשה, ולא בטוח שזה סביר בשביל להנדס ככה חברה. בצד השני, אתם יכולים לדמיין אולי שהממשלת האילומינטי משתלטת על מכשירי הרדיו והטלוויזיה שלנו, וכשאנחנו ישנים, היא משמיעה לנו מסרים תוך כדי שינה. הבעיה עם זה שזה לא עובד, ולכן זה לא יגרום לנו להיות אזרחים צייתנים יותר. אז בכלל נראה שאלו חדשות לא טובות למהנדסי החברה, זה לא כל כך קל, נכון לידע המדעי של 32, לעשות את הדברים שהקסלי מציע. אוקיי, אבל אנחנו לא ב-1932, אנחנו ב-2020. אז עכשיו בחלק הבא של ההרצאה, אני הולך לקפוץ כמה שנים קדימה, ולנסות לראות האם המדע העכשווי של הפסיכולוגיה ומדעי המוח, האם הוא יכול לחשוב על הדברים האלה בסגנון של מה שהקסלי מציע, האם הידע המדעי הנוכחי שלנו מסוגל לגרום לזה לעבוד קצת יותר טוב. ואני אתחיל עם השקף הבא. אני לא יודע אם עד עכשיו חשבתם על האם הוא הולך לדבר על פייט קלאב, הוא לא הולך לדבר על פייט קלאב. אני מזכיר שהחוק הראשון של פייט קלאב הוא שאסור לדבר על פייט קלאב, אבל לכן אני אעשה את זה עם מינימום של לדבר על הסרט והספר. אז פייט קלאב, מועדון קרב בעברית, ספר מ-1996, ידוע יותר הסרט מ-1999, שנעשה בעקבותיו. ומבלי לדבר יותר מדי על העלילה של הסרט, אני רק אגיד שבסרט יש דמות שעובדת בתור מקרין באולם קולנוע. מה שטיילר, הדמות בסרט, עושה במסגרת העבודה שלו, זה לקחת את הסרטים ולהשתיל בהם פריימים בודדים שהם לא קשורים לסרט. אז הוא לוקח סרט ילדים ומשתיל בו פריים שהוא לא משהו שילדים אמורים לראות. עכשיו, מה שממש מגניב בסרט פייט קלאב, זה שאת הדבר הזה עושים גם על הסרט עצמו, לא רק בתוך העלילה, אלא ממש על הסרט, ולכן הדמות של טיילר מופיעה בפריים בודד בסרט, עוד לפני שהדמות הזאת מופיעה בעלילה של הסרט, שזה ממש ממש מגניב. עכשיו, הדבר הזה של מסרים תת-הכרתיים בסרטים ובטלוויזיה, זה גם איזשהו מיתוס מאוד מאוד פופולרי בתרבות, זאת אומרת, הוא מופיע לא רק בפייט קלאב,
ואני חושב שבמידה רבה הוא נשען על ניסוי שנעשה כבר בסוף, ב-1957. הניסוי הזה, שדווח על ידי ג'יימס ויקארי, הלך ככה. אז הוא אומר, אני נתתי להמון המון אנשים לראות סרט, תוך כדי הסרט, אני השתלתי בסרט פריים, שהיה כתוב בו, רעבים, איכלו פופקורן, צמאים, שתו קוקה קולה. ואחר כך אני מראה שמחירות הפופקורן והקולה עלו בעקבות הדבר הזה. נשמע מפחיד, שוב פעם, רק איזה בעיה טיפה קטנה, זה שקר מוחלט, ויקארי זייף את זה, הניסוי הזה כנראה לא התבצע, או שאם הוא התבצע הוא זייף את התוצאות, זה לא אמיתי, זאת אומרת, אף פעם לא היה דבר כזה, הוא לא הצליח להראות שאנשים אכלו יותר פופקורן, זה זיוף מוחלט. הדבר הזה אבל עדיין חלחל לתרבות הפופולרית, ולכן אנשים מפחדים מפריימים בסרטים, כאילו זה פייט קלאב, כן? למרות שזה לא בטוח שלעשות את זה בצורה הבאה זה עובד. עכשיו, הזכרתי בתחילת ההרצאה, שיצא לי קצת לחקור את הדבר הזה במעבדה, ולכן אני הולך לדבר על מה אנחנו כן יודעים. אמרנו, זה מדע בדיוני, אבל מה המדע האמיתי אומר על מסרים תת-הכרתיים, ולשים לנו פריים בסרט. אז איך שזה מתבצע במעבדה, זה עובד ככה. עכשיו, דיסקליימר חשוב, זה שאתם רואים את ההרצאה הזאת בצורה אונליין, ולכן זה לא איך שזה נראה כשמביאים נבדק למעבדה. זאת אומרת, אתם מיד תראו הדגמה על המסך, של פרדיגמה ניסויית, שאנחנו מביאים נבדק למעבדה, נותנים לו לראות תמונות על המסך, ואני מיד אסביר מה אנחנו מצפים שיקרה, כשהוא במעבדה, זה בקצב הרבה יותר מהיר ממה שאתם תראו את זה. אז עם כל זה, שימו לב מה קורה. אוקיי. אני אעשה את זה שוב פעם. אז שוב, זה במעבדה, זה נורא מהר, זה לא כמו שזה נראה לכם על המסך עכשיו בבית, אבל מה שקורה זה שבעצם שמתי את התמונה של הלוגו של מאורות, והראיתי אותה מספיק מהר, ובאמצעות זה שיצרתי איזושהי הפרעה למערכת הוויזואלית שלנו, במוח, בעצם גרמתי לאנשים שאני מושיב מול המחשב, לחוות את הלוגו של מאורות, אבל לא להיות מודעים לזה שהם ראו אותו. אני שואל אותם, מה ראיתם? ראיתם את הלוגו של מאורות או את הלוגו של אייקון? והם מנחשים, הם לא יודעים. עכשיו, מה שממש מגניב, זה שהם יכולים להיות בטוחים שהם לא ראו שום דבר, אבל הרבה פעמים הם ינחשו דווקא נכון יותר פעמים, זאת אומרת, או שהם ילחצו יותר מהר על המקש שאומר הלוגו של מאורות. זאת אומרת, הם לא מודעים לזה שהם ראו את זה, אבל זה כן גרם לאיזשהו אפקט התנהגותי. עכשיו, מה שממש נחמד זה שאפשר לעשות עם זה כל מיני דברים, אז יש הרבה חוקרים שמתעסקים בדבר הזה, והצליחו להראות שניתן לקרוא מילה בודדת, יש מחקרים שטוענים שניתן לקרוא צמד של מילים, יש מחקר שטוען שבאמצעות חשיפה של דגלים, ניתן להשפיע על עמדה פוליטית. מצד שני, יש הרבה מחקרים שטוענים שברגע שהתמונה היא קצת יותר מורכבת, מאיזשהו משהו ממש פשוט, ממילה אחת או אובייקט בודד, אז זה לא עובד באופן לא מודע, ושבשביל להבין את אם אני שם מישהו בתוך סצנה, אז בשביל להבין את היחס בין הדמות שנמצאת בסצנה לבין הרקע שהדמות נמצאת בה, זה משהו שלא עובד בלי מודעות. אז התחום הזה הוא הרבה שאלות פתוחות במדע, חלק מהמחקרים שנויים במחלוקת, מדענים אוהבים להתווכח אחד עם השני, אז העדויות לכאן ולכאן, אני אשמור על ניטרליות, אז זה מצד אחד מדע אמיתי, מצד שני זה בטח לא המציאות הדיסוטופית שמפחידים אותנו בפייט קלאב. אבל יש דברים אחרים שהם גם, שהם כן אנשים הצליחו להראות,
וזוכרים שדיברנו על התניה קלאסית, ושלעשות אותה בצורה שהיא מכוונת וסמויה זה ממש קשה, אז הנה אחת הדרכים שאפשר לעשות, שאפשר להשתמש בהם בשביל לעשות את זה. זה גם מורכב, זה גם קשה לביצוע, אבל זה אפשרי. אז מחקר מ-2012 ומחקר המשך מ-2014 של קבוצת חוקרים במכון ויצמן, הטענה במחקר זה שאפשר ליצור התניה קלאסית של ריח תוך כדי שינה. אז מה שעושים זה דבר כזה. מזמינים את המבדקים לישון במעבדה. עכשיו אנחנו מנטרים את הפעילות המוחית שלהם בשביל לוודא שהם באמת ישנים, שהם לא מתעוררים משום דבר, ותוך כדי שהם ישנים אנחנו נותנים להם להריח שני סוגי ריחות. ריח אחד זה ריח נעים שהם אוהבים, וריח שני זה ריח של דגים רקובים שהם לא אוהבים. עכשיו מה שממש ממש מדליק זה שגם שאנחנו מתוך כדי שינה, כשאנחנו נחשפים לריח הנעים, אנחנו מרחריחים יותר, מבצעים יותר רחרוחים, סניפינג עם האף, לעומת הריח שאנחנו לא אוהבים. אז אפשר למדוד את זה. ומה שהחוקרים עשו במחקר הזה, זה שחוץ מזה שהם נתנו למבדקים להריח, הם בעצם כל פעם שהם הריחו את הריח הנעים, הם השמיעו להם צליל אחד, וכשהם הריחו את הריח הלא נעים, הם השמיעו צליל אחר. אחר כך הנבדקים קמו בבוקר והשמיעו להם את הצליל שקושר לריח הנעים ואת הצליל שקושר לריח הלא נעים, ומה שהיה ממש מגניב זה שכשהשמיעו להם את הצליל שקושר לריח הנעים, אז הנבדקים רחרחו יותר. בעצם הייתה פה התניה קלאסית בין הצליל לבין הריח בזמן שהנבדקים ישנו. עכשיו במחקר משנתיים אחר כך הם אמרו, אוקיי, טריק מדליק, האם אפשר להשתמש בו או במשהו דומה בשביל לנסות, כאילו, מה ההשלכות הקליניות והטיפוליות של זה? אז באמת במחקר אחרי הם מנסים להשתמש בעיקרון דומה בשביל לעזור לאנשים שמעוניינים להיגמל מעישון. עוד לא משהו שבשימוש קליני, אבל עדיין במעבדה מגניב ממש, וכאמור נשמע מדע בדיוני, אבל בעצם מדע. ואם זה נשמע מדע בדיוני, אז המחקר הבא, שהוא ממש ממש טרי, אז הוא לחלוטין נשמע מדע בדיוני, והוא, המטרה שלו היא לחלוטין קלינית. אז הרעיון פה הוא לנסות לעזור לאנשים שסובלים מפוביה. מהי פוביה? פוביה זו הבחנה פסיכולוגית של פחד מאוד מאוד חזק ועוצמתי ממשהו ספציפי. אז יש המון המון אנשים שמפחדים למשל מנחשים או מעכבישים, זו פוביה יחסית נפוצה, והרבה אנשים הם מפחדים כמובן כשהם רואים עכביש, אבל גם כשנראה להם תמונה של עכביש הם עדיין יפחדו. עכשיו, למרבה המזל, יש טיפול שעוזר לפוביה, זה נקרא טיפול בחשיפה. מה שעושים זה שנותנים לאנשים האלה לראות בובה של עכביש או תמונה של עכביש, ותוך כדי ששמים אותם בסיטואציה שהיא מרגיעה ושהיא מנסה לגרום להם לפחד פחות, ועל ידי זה שהם נחשפים לגירוי של העכביש או של משהו, הדבר האחר שמפחדים ממנו, והם לא חווים את הפחד כי שומרים עליהם רגועים, אז הם בעצם מצליחים להכחיד את הפחד. זה מדהים כמה שזה אפקטיבי, יש רק בעיה אחת עם זה, אנשים כל כך מפחדים מהכבישים שהם פשוט מסרבים להגיע לטיפול. זאת אומרת, אנשים לא מסכימים להגיע לטיפול בחשיפה כי הוא דורש חשיפה. והבעיה הזאת זה בעיה שהרבה קבוצות מחקריות מנסות להתמודד איתה ולהציע כלים מהחזית המחקרית בפסיכולוגיה על מנת להציע כלי טיפולי לאנשים האלה. ואחד מהם זה המחקר שאני הולך לתאר עכשיו. אז בעצם הרעיון הוא שבזמן שאנחנו חווים פחד מהכבישים, יש פעילות מוחית מסוימת שהיא קשורה לדבר הזה. אז בעצם אנחנו עכשיו מפחדים מהכביש, והמוח שלנו מדגים פעילות מוחית מסוימת. אנחנו היינו רוצים לדעת איך נראית הפעילות המוחית שלנו, של הנבדק עם הפוביה, כשאנחנו נראה לו הכבישים, אבל הוא לא מסכים לבוא, אז אנחנו לא יודעים. מה אנחנו כן יודעים? אנחנו יודעים איך נראית הפעילות המוחית שלו כשאנחנו מראים לו חיות שהוא לא מפחד מהן,
והטריק במחקר הזה זה שאנחנו יכולים גם להזמין עוד נבדק למעבדה שלנו, ואנחנו יודעים את הפעילות, איך הפעילות המוחית שלו נראית כשאנחנו מראים לו חיות חמודות, אבל בגלל שהנבדק הזה לא סובל מפוביה, אנחנו יודעים איך הפעילות המוחית שלו נראית בזמן שאנחנו מראים לו תמונות של הכבישי. אז עכשיו לוקחים את כל הדמיות המוחיות האלה, ועל ידי שימוש באלגוריתמים של למידת מכונה, אנחנו יכולים בעצם לנסות לנחש איך תיראה הפעילות המוחית של הנבדק שסובל מפוביה, על בעצם גם בלי להראות לו תמונות מפחידות. אז עכשיו אנחנו לוקחים את הדבר הזה, ובשלב הבא אנחנו מזמינים את הנבדק הפובי שלנו למעבדה, לטיפול שנקרא ביו-פידבק, באופן יותר ספציפי, נוירו-פידבק. אז נוירו-פידבק זה קונספט מגניב, זה בעצם, אנחנו מזמינים אותו, אומרים לו, אוקיי, תסתכל על מסך, יש נקודה שחורה על המסך, המטרה שלך היא להגדיל אותה. ברגע שהכתם השחור יהיה גדול, אתה תקבל כסף. אז בעצם הנבדקים שלנו מעוניינים להגדיל את הכתם השחור, איך הם עושים את זה? אנחנו לא אומרים להם, אנחנו אומרים לו, תחשוב על משהו, וזה, כשתראה שזה גדל, תחשוב, וזה יגדל. עכשיו, זה נשמע נורא נורא מוזר, אבל א', זה עובד. נבדקים לא יודעים, לא אומרים להם לחשוב על משהו ספציפי, אבל הם מסוגלים בעצם לחשוב על כל מיני דברים, ובעצם בגלל שיש להם פידבק כל הזמן של גודל המסך הזה, של גודל העיגול השחור, אז הם מסוגלים להגדיל אותו באופן עקבי. עכשיו, מה שהם לא יודעים זה שמאחורי הקלעים, מה ששולט בגודל של העיגול, זה הפעילות המוחית שלהם, ובאופן יותר מדויק, הפעילות המוחית שלהם שקשורה לחיות שהם מפחדים מהם. אז בעצם, כל פעם שהפעילות המוחית של הנבדק דומה למה שהאלגוריתם שלנו ניבא שתהיה הפעילות המוחית שלו כשנראה לו הכבישים, אז העיגול שלו, אז העיגול גדל, והוא מקבל כסף. אז מה בעצם עשינו פה? מה שעשינו פה זה שבעצם יצרנו התניה קלאסית בין מצב מנטלי של פחד מהכבישים לבין גירוי חיובי, כי לקבל כסף זה דבר חיובי. אם עושים את זה מספיק פעמים, וכאן בניסוי הזה החוקרים הזמינו את הנבדקים לחמישה מפגשים בסך הכל, אז הם הצליחו להראות שאנשים בסוף הניסוי באמת פחדו פחות מהכבישים מאשר בתחילת הניסוי, שזה מגניב לחלוטין, זה נשמע מדע בדיוני לחלוטין, וזה מדע. אז אני שוב אתן את הדיסקליימר, זה מחקר, לא לקחו פה אנשים שבסוף הסכימו להשתתף בניסוי, שכן הראו להם את התמונות שהם פחדו מהן, גם בהתחלה בשביל למדוד מה הייתה החרדה שלהם לפני, וגם בסוף, זה עוד לא כלי שהוא משמש באופן טיפולי בקליניקה, אבל עדיין זה מאוד מבטיח, וזה בסך הכל נורא מגניב. ועכשיו אני אסכם את החלק על זה של ההרצאה, של להשתמש במה שהקסלי חשב עליו, אבל בשיטות קצת יותר מתוחכמות שאנחנו מכירים היום, הפסיכולוגיה. אז קודם כל, שימוש במסרים תת-הכרתיים. צד אחד, פייט קלאב זה די מדע בדיוני, מצד שני, לפעמים במעבדה זה עובד ויש לזה תוצאות. אז נכון, לכאן ולכאן שנוי במחלוקת, אבל קשה לקבוע, להגיד, זאת אומרת, יש עדויות לכאן ולכאן, זה אי אפשר להתחייב. התניה קלאסית, תוך כדי שינה, זה משהו שיצליחו להראות שהוא עובד, אבל א', צריך לזכור שהראו את זה רק בריח בלבד, וב', הנבדקים לפעמים התעוררו תוך כדי הניסוי, זאת אומרת, הניסוי הזה, הם בעצם מנטרים את הפעילות המוחית של הנבדקים, כדי לוודא שהם ישנים, כדי שהם יוכלו להגיד משהו מדעי על התוצאות, אבל אם אני היום הייתי רוצה לעשות את זה באופן פרקטי למישהו, אז אם הוא היה מתעורר באמצע, אז לא רק שלא הייתי יכול לפרסם את המאמר, אבל גם הוא היה מתעורר ולא מבין, ומבין שאני עושה לו משהו. אז צריך ממש להיזהר מזה שאנחנו שם לא מתעוררים, כי עצם זה שנתנו להם להריח דברים ולשמוע צלילים תוך כדי שינה, העיר חלק מהנבדקים. אז זה קצת בעייתי. והחלק השלישי של הנוירו-פידבק,
אז הוא בסדר אותו לעובד ונורא מגניב, אבל הוא לא עובד בלי החלק של הפידבק. אז זה מחייב השתתפות פעילה של אנשים, אנחנו צריכים להזמין אותם למעבדה, לנטר את הפעילות המוחית שלהם, והם חייבים להשתתף פעולה עם הנורפידבק, אחרת זה לא עובד. אז זה לא משהו שאפשר לעשות באופן סמוי. ואני חושב שגזר הדין מכל הדבר הזה, זה שהנסת תודעה באופן שהוא סמוי, זה משהו שהוא ממש קשה לביצוע, ועם ההסקנה האופטימית הזאת, היינו יכולים לסיים, חוץ מזה שמי אמר שזו הדרך היחידה להנדס תודעה. זאת אומרת, אנחנו קצת נופלים פה לקונספט של מה שהקסלי חשב לפני 90 שנה, אבל אני חושב שמאז חשבנו על עוד כמה טריקים בשרבול. ולמעשה, מניפולציות פסיכולוגיות הן חלק מרכזי מהיומיום שלנו. אז למשל, לא יודע מתי בפעם האחרונה הלכתם לקניות פיזיות בגלל הקורונה, אבל אתם הולכים לסופרמרקט, וכל חוויית הסופרמרקט היא מניפולציה פסיכולוגית אחת גדולה. איך שמסודרים המוצרים, ממתקים ליד הקופה, ממתקים בגובה העיניים של ילדים, מחירים, ריח, מוזיקה, כל הדברים האלה זה אנשים שאנשים בסך הכל חוקרים, זה דברים שאנשים חוקרים כדי שאנחנו נקנה יותר, זה לא סתם, יש סיבה למה סופרמרקטים משקיעים כסף בדברים האלה, כי לפעמים אפשר לראות שזה עובד. עכשיו, בנוסף, הזכרתי קודם את הנושא של למידת מכונה, ואני חושב שמה שקורה היום זה שגם אוספים עלינו יותר מידע, כשאנחנו יודעים בדיוק אם אנחנו קונים בכרטיס אשראי או בכרטיס מועדון של הסופר, אז יודעים מה קנינו, ואפשר לנתח את דפוסי הקנייה שלנו, אז גם אוספים עלינו יותר מידע, וגם יש כלים סטטיסטיים יותר מתוחכמים כדי לעשות משהו מהמידע הזה, ואז אפשר בעצם לעשות עלינו מניפולציות מהסוג הזה, כדי לגרום לנו להוציא יותר כסף ולקנות יותר. עכשיו, מהכיוון השני, אז אני מעריך שרובכם, אם לא שיחקתם, אז לפחות שמעתם על קנדי קראש, אחד ממשחקי המובייל, הטלפון הכי מצליחים שיש, וכשאני אומר מצליחים, אני אומר משחק שהוא חינם לשחק בו, אבל הרוויח ים כסף. והם עושים את זה על ידי זה שבעצם הם משתמשים בכלים שאנחנו מכירים מהפסיכולוגיה ומדעי המוח, על מה גורם לנו להתמכר לדברים, מה גורם לנו להשקיע זמן בדברים, להשקיע כסף בדברים, ואיך בעצם להשאיר אותנו כמה שיותר זמן בתוך המשחק, בתוך האפליקציה, ולהוציא יותר כסף על קניות בתוך האפליקציה. עכשיו, אפשר לצחוק על זה, אפשר להגיד, מה, זה כולה משחק בטלפון, אבל עובדתית הם עשו מלא כסף מהדבר הזה. אז כאילו, אוקיי, אז זה לא אולי הקסלי, שזה לא הממשלה מחנכת אותנו לתודעה מעמדית ולהיות אזרח צייטן, אבל מי שעושה הרבה כסף על זה שהוא צריך לגרום לנו להתמכר למשחק בטלפון, שזה מפחיד יותר. ואני חושב שזה בעצם הסיכום שאני רוצה לסיים איתו, אז אני אומר כבר עכשיו שאם יש לכם שאלות אתם מוזמנים להתחיל לכתוב, כי אנחנו תכף נסיים ויהיה זמן לשאלות. ואני רוצה לסכם את ההרצאה בכך שמצד אחד דיברנו על מה הקסלי הציע, וראינו שגם היום, 90 שנה אחר כך, זה עדיין קשה ומאוד מאוד מאוד מורכב לגרום לנו למניפולציות פסיכולוגיות מהסוג שהקסלי מציע באופן לא מודע, אבל זה לא אומר שמניפולציות פסיכולוגיות הן קשות לביצוע. זה רק הסוג הזה של המניפולציות הפסיכולוגיות הוא קשה לביצוע, ולמעשה לפסיכולוגיה יש ארגז כלים שלם שצריך לגרום לנו לפחד. ולפני שאני אענה על שאלות, אז אני רק רוצה לציין שבפברואר הולך להתקיים כנס דורות, כנס החיפאי למדע בדיוני ופנטזיה ומשחקי תפקידים, רק שהפעם הוא לא יהיה בחיפה, הוא יהיה באופן וירטואלי, אז מוזמנים לרשום לעצמכם את התאריכים, זה אפילו הולך להיות יותר מיום אחד, שזה בכלל נחמד. וזהו, ועכשיו אני אענה בשמחה על שאלות, שאם יהיו שאלות שאני לא אספיק לענות עליהן, אז אתם מוזמנים לנסות לתפוס אותי בעיקר בטוויטר, אבל אפשר גם לנסות בפייסבוק, או בכל דרך אחרת, אפשר למצוא אותי באינטרנט.
זהו, תודה רבה. יש לנו זמן לשתי שאלות, אז בוא אני אתן לך את הראשונה בינתיים. כן. שלחתי לך גם כתוב. אז השאלה הראשונה, במחקר שקישרת ריחות עם צלילים מתוך שינה, האם בדקו גם אחרי כמה ימים, האם הקישור הזה נשאר לאנשים בראש או מתפוגג עם הזמן? שאלה נהדרת. התשובה היא שאני כמובן לא זוכר את המחקר הספציפי שדיברתי עליו, למרות שכמובן קראתי אותו לפני יומיים, שוב. אבל בגדול זה כן משהו שיכול להישאר בכמה תנאים. בגדול התנאי הקלאסית זה משהו שנשמר, הבעיה היא שיש דרכים שאפשר להכחיד את התנאי הזאת, למשל עכשיו נניח ואני מקשר בעצם בין צליל לבין משהו לא נעים, אז אם אני עכשיו הולך לשמור, אז איך שעושים את זה במעבדה, אז נותנים לבן אדם או לחיה לשמוע הרבה פעמים את הצליל ובליווי הגירוי הלא נעים, ואז היא בעצם היא מפחדת רק מהצליל. אבל אם אחר כך אני הולך לתת לבן אדם לשמוע רק את הצליל בלי הגירוי הלא נעים, אז הבן אדם ילמד שהצליל בעצם לא כזה מפחיד, ואותו דבר יכול לקרות גם בהתניה של הריח. זאת אומרת, כדי לשמור על התניה קלאסית חיה ובועטת, צריך לשים לב שאנחנו לא מכחידים אותה. עכשיו אפשר לעשות את זה, ולכן זה כן בתיאוריה משהו שיכול להישאר יותר מיום בודד, אבל צריך לבדוק את זה. תודה רבה. שאלה שנייה שאלתה, עד כמה יש צורך בהשתתפות מרצון של מי שעובר התניה? האם אפשר להתנות למטרה שונה ממה שאומרים לאנסטסיה? שאלה מעולה. בוודאי שאפשר לעשות את זה בלי שהנבדק משתתף באופן פעיל. למעשה, אני אגלה לכם סוד, אתם ואני עוברים התניה כל הזמן, בכל רגע. לא כי איזה מדען עם מדען מרושע בחלוק מעבדה עומד מאחורינו ועושה את זה, פשוט כי התניה היא מנגנון של המוח שלנו ללמוד דברים על העולם. אז אנחנו כל הזמן לומדים דברים על העולם באמצעות הקשר שבין דברים בעולם, זה משהו שקורה כל הזמן ואנחנו לא בכך מודעים אליו, ולכן זה אומר שאפשר לעשות את זה גם בלי שנדע. עכשיו, הקאץ' הוא השילוב של הסמוי ומכוון, כי התניה סמויה, בלי שאנחנו מודעים אליה, זה משהו שקורה כל הזמן, התניה סמויה ומכוונת, זה משהו שהוא בהחלט אפשרי, אבל הוא יותר מורכב, כי זה דורש חזרה על הקשר שבין שני הגירויים, זה דורש שלא נכחיד את הלמידה הזאת, וזה, שוב, אפשרי, אבל דורש לוגיסטיקה הרבה יותר מורכבת מהדברים שקורים לנו בכלל ביום יום, בלי שמישהו מתכוון לעשות לנו התניה. זהו, לצערנו תם זמננו. אם יהיו עוד שאלות, נעביר לך בהמשך. תודה רבה. תודה.